אני למעשה מספרת את הסיפור שלי, מכיוון שאף אחד לא נתן לי סיכוי להיכנס להיריון עם הביציות שלי, ולא ויתרתי. הגעתי לשרון, לקליניקת מעגלים, אחרי שעברתי 4 טיפולים, לא הצליחו לשאוב ביציות. כשהגעתי לשרון, הרגשתי באדם מקצועי, אדם שיש לו המון סבלנות, ובזכותו ובזכות הרופא פריון שלי, נכנסתי להיריון כנגד כל הסיכויים. אני בת 40, אני אימא ל2 בנות מקסימות, משי בת 3 ו8 חודשים, ומיה בת 2 ו3 חודשים. והגעתי לשרון עם FSH מאוד גבוה, קרוב ל-100, LH קרוב ל-90. המערכת ההורמונלית שלי הייתה מאוד קבויה, באמת תקופה של 4-5 חודשים לא קיבלתי וסת, קיבלתי וסת אחרי שלא קיבלתי חצי שנה בערך, ותוך כדי שאני נמצאת בווסת גם בייצתי. הוא אמר לי שככה הגוף ככה מתחיל לזוז, ובאמת בחודש מאי קיבלתי עוד פעם וסת. ביום ה-14 של המחזור עשיתי בדיקות דם, ובאמת היו שם 2 סקיקים של 6 מילימטר. ניגשתי עם הממצאים לרופא פריון שלי, והוא ביקש שאני אדחה את זה, מכיוון שהסקיקים לא גדלים. ובהמלצת שרון המשכנו את הבדיקות מעקב. ביום רביעי, ביום ה-17 למחזור, נצפו 2 סקיקים, אותם סקיקים, כן, הם גדלו, בערך ל-9 מילימטר, 10 מילימטר, ה-E2 שלי היה 500, הרופא היה בשוק, והוא ביקש ממני להגיע ביום שישי באותו שבוע לבית חולים שבו אני מטופלת. הוא עשה לי בדיקת סקיקים ובדיקת דם, והוא ראה שהסקיקים נשארו, גדלו ל-12 מילימטר, וה-E2 750, והוא ביקש שביום ראשון נגיע לשאיפה. ביום ראשון בבוקר הגעתי באופן עצמאי למרפאה, ורציתי לבדוק שהסקיקים נמצאים שם, וכן, הם היו שם, והייתה לי עוד הפתעה, היה עוד זקיק של 9 מילימטר, והגעתי לשאיפה, והרופא שאב לי 3 ביציות, 3 הופרו. עובר אחד הוחזר ביום רביעי, ביום שלישי הוחזר עובר אחד ביום השני, 2 הוקפאו, ומתוך העובר הזה נולדה משי, בתי הבכורה והמהממת. וכשמשי הייתה בת 4 חודשים, לא קיבלתי וסת, ומאוד חששתי. הגעתי לרופאה בקהילה, שביקשה ממני שאני אעשה פרופיל הורמונלי. הפרופיל היה, ה-FSH היה 140, והיא בישרה לי שאני נמצאת בגיל המעבר, והיא אמרה לי אפילו, אני לא אשכח את זה, אל תדאגי, יש לך 2 עוברים. התקשרתי לשרון בשביל ככה לספר לו. חזרתי לשרון כדי לחזק את המערכת